לפעמים זה מעצבן, אבל זה תמיד צפוף. חייבת עוד צידי, אולי זה יתפס לי יותר יפה, ככה. לא, הוא דוחה. זאת שנייה, כאילו טיפה אחורה עם הכיסא, יותר מפה. כן, כי אז זה נופל. לא, זה נורא. רגע, אור טבעי. הנה אור טבעי, זה יפה. הנה, הופה, לא. זה התמונה הכי נוראית בעולם. מה קורה? מה שקורה זה שאני מחפשת את האור המושלם, ומסתבר שמכל המקומות בבית, אז התאורה אצלך הכי מהממת. אוקיי, ועלה בדעתך שאני אולי עובד? אבא, אתה זוכר מה דיברנו פעם? מה דיברנו פעם? שלעבוד אפשר תמיד, וסלפים הוא עושה משהו של פעם בחיים. שים את זה רגע. ואת הולכת. נו. בבקשה. לא עליך, על המנורה, כדי שזה ייתן לי כאילו אפקט של שקיעה. ביי. רגע, מה אתה אומר? תסתכל. אפשר לעשות דאק פייס, שזה ככה. אפשר לעשות פינגר פייס, שזה כזה. או לעשות מיקרו פייס, זה יותר מדליק, זה כאילו וזה גם מוציא עצמת לחיים יפה. אני הייתי הולך על לחייך פייס. מה זאת אומרת לחייך? מין קונספט כזה שנקרא חיוך. חיוך טבעי, הכי יפה לך. דוש פייס. טוב, אפשר את הסשן הזה במקום אחר ולא על המקלדת שלי? מה אתה כותב? אני כותב ספר חדש על כלבלב שהלך לאיבוד. רגע, מה עשית עכשיו עם הידע טוב? זה עשה לי צלי פתאום יפה כזה. תעשה את זה שוב? כן, למעלה. לא משנה, לא טוב. טוב, יאללה, החוצה, כן, לא, החוצה. רגע, ביי. למה אתה לא כותב עליי משהו? מה זאת אומרת? לא יודעת, אני הבת שלך, אני הכי מעניינת ויפה, למה שלא תכתוב עליי? ברור שאת הכי מעניינת והכי יפה מתוקה שלי, אבל אני כותב, את יודעת? אומייגאד, בא לי למות. לא, אל תגידי דבר כזה. איך לא קלטתי עד עכשיו שהתאורה הכי טובה זה בסלון? אני שמח שדיברנו! יואו, אבא! מה קורה? כן, בבקשה, בואו, כנסו, שבו. תכירו, זה עורך דין פנחסי, אלה הבנים שלי, נועם, אורי ודניאל. אני שמח שיכולתם להגיע בהתראה כה קצרה. מה קרה, אבא? אתה שוב צריך הלוואה? נראה לך, יש מצב שעוד מעט אני אתחיל לחלק הלוואות. אתם זוכרים את דודה חווה? דודה חווה? דודה חווה. זאת עם הפלולה? לא. זאת עם השפם? לא. זאת עם השפם על הפלולה. לא, דודה חווה. דודה חווה שהיינו אצלה בפסח לפני 5 שנים, והיא חיממה לכם את האוכל בחמגשית, במיקרו. שזכיתם באפיקומן, אז הפרס היה בצל ומסמרים, ואז בדרך החוצה היא ביקשה את הבצל ואת המסמרים בחזרה. דודה חווה! וואו, כמה שאני לא סובל אותה. לא, וואו. שנייה, היא פשוט אישה מאוד יצירתית, זה העניין. וקמצנית. היא לא קמצנית. בטח שהיא כן. היא הייתה נותנת לנו סוכריות מנטה שהיא מצצה לפני. דודה חווה, היא נפטרה, והיא הייתה מיליונרית, והיא רוצה להוריש לנו משהו. זיכרונה לברכה, כמובן. דודה חווה, זאתי! זאתי! וואי, כמה שאהבתי אותה, דודה חווה! זה זה קטע. אישה נפלאה. היא הייתה מוציאה במיוחד סוכריות מנטה מהפה שלה רק כדי לתת לנו. מדהימה. היא הייתה הדודה הכי טובה שלי. נורא. איך בן אדם שהיה חי ונושם, ועכשיו אין ממנו כלום. אבל תודה לאל, לפחות נשאר לה כסף שהיא רוצה להוריש לנו, אה? אז זהו, מכובדיי. היא לא רוצה להוריש לכם, אלא רק לאחד מכם. וכל הפרטים נמצאים במעטפה המצורפת בזה. ה' בתמוז, התשנ"ב. נחתם במשרדו של עורך... בסדר, יאללה, מכובדי, אם אתה יכול רק... $1,000,000 בפיקדון שלי. אני מורישה לבן הקטן והחמוד של האחיין האהוב עליי. תודה, דודה חנה. חווה. הכל בסדר? כן? למה? אל תגיד לי, משהו עובר עליך. איך קלטת? באמת, אני מרגישה אותך, אני מחוברת אליך. חוץ מזה, אתה כבר 5 דקות עושה מסע של הכיסא. דניאל היא הבת. היא הלווה ממני. היא בגדול. היא אומרת לי, למה אתה לא כותב עליי? איך יכול להיות שאבא שלי סופר,
אף פעם לא כותב עליי כלום. אבל גם נעלבה ממני. היי! היי! קולטת? מה? מה? היא גמורה, היא סמרטוט, תראי אותה. לא, היא כרגיל לגמרי. לא? אתה היסטרי. אני היסטרי. כן. הבנתי. אוקיי, אני מכיר את הבת שלי, ואני יודע איך לעזור לה. אני אכתוב עליה ספר. אוקיי, מיקי, בוא תעשה לעצמך טובה ותקשיב לי. עליה ספר. באמת, תקשיב לי פעם אחת. הכל בסדר, אתה הבעיה? סתם עושה עניין. אוקיי. סתם עושה עניין. טוב, נו, עזוב אותך מסרטים. בוא נדבר קצת. על מה אתה רוצה לדבר? כל מה שאתה רוצה לדבר עליו. אם אתה צריך משהו, אז תדע לך שיש לך פה כתף תומכת, אוזן קשבת, או אם החלטת אם לתת לי את ה-20,000 שקל שביקשתי, כל מה שאתה רוצה לדבר עליו. אוי, נו, לא צריך עכשיו שיתחנפו אליו בדיוק שהוא מיליונר. נכון? נועם קו, נו. תגיד, אז חשבת כבר אם לתרום למיזם שלי? נשמע לי מוכר. אני מקבל המון פניות. לא זוכרת כולם. אתם בטח מבינים. בטח מבינים. נועם, קח את הזמן שלך, אוקיי? לאט. בלי לחץ. טוב, יש לי שיעורי בית, אז אם אפשר לטפל בזה, אני אשמח. כבר מזמן טיפלתי בזה. בבקשה. יפה. היה גם ציור לסדנת יצירה. גם זה טופל. בבקשה. זה נראה כזה נורא. מופשט, עוצמתי, מלא רגש. בתוך קווים. זה לא ממש הסגנון שלי. אוקיי, אז חכה פה. מה אתה אומר עכשיו? יפה. עכשיו 4:30. זו השעה שבה אני בדרך כלל לא רס בשבוע הבא. אוקיי. לא יודע, אני מחפש משהו יותר מקורי. מקורי, אוקיי, משהו מקורי. מקורי? מקורי. בבקשה. מקורי. אהבתי. ועכשיו אני עייף. מי שר לי שיר? נומי, ילדתי. ויותר. אתה מבין? איפה זה? ילדים, איפה שמתם את השלט של המזגן? אני קפאתי כל הלילה. אני רוצה כפיים עכשיו. מכיר אותי בכפיים. אני האבא הכי מדהים בעולם. אני לוקח השראה מהילדה שלי, ויוצא לי ספר היסטרי! כן, הקופה אפי שרק רצתה סלפי. סלפי. אתה לא באמת, נכון? מה הבעיה? מה הבעיה? מה הבעיה? אתה יודע, דניאל מקודם לא באמת נעלבה, אבל עכשיו תראה איזה יופי, סגרת את הפינה, לא תיעלב בכלל. למה שהיא תיעלב? זה מקסים. אוקיי, בוא ננסה סתם ככה על עיוור, אוקיי? בבקשה. בבקשה. אפי הקופה רק רצתה להיות יפה. מקסים בעיניי. לא אכפת לה מכולם מסביב, העיקר שהסלפי שלה יהיה מגניב. מה? זה מקסים. זה נוגע בסוגיה הכי עכשווית. כולן רוצות סלפי, זה אפילו טיפה סאטירי, זה מגניב. כל הספר מדבר על איך היא כל הזמן בטלפון, מרוכזת בעצמה, לא רואה אף אחד אחר. זה לא היא, זה קופה.
זאת את בוחרת לראות את זה ככה. אין דרך אחרת לראות את זה. תקשיב לי טוב, חמוד. אסור שהיא תראה את הספר הזה, אני לא צוחקת. יש לך את זה ביותר מוגזם? בסדר, אתה יודע מה? אל תקשיב לי. טוב, סבבה. דניאלוש. היי. תגידי, את העיתון הזה בא לי קשקש על התמונה של בר רפאלי. שנייה, אני בדיוק קורא. תגידי רגע, למה שמת את הציץ שם? הוא לא תמיד היה פה? מה? לא, תראה את הציץ הזה. זה? פתאום הוא שם. למה הוא שם? לא יודעת, נורא יפה שם. טוב? עניין של קומפוזיציה. מוזר לי. וואי, אני רעבה, יש פה משהו לנשנש. מה? שבי. תפנקי את הילדה. שבי, בטח נורא מותשת שנץ. כן, מהשנץ, את בטח נורא מותשת מהשנץ. הנה, קחי ממי, תאכלי משהו. אני עושה לך קרקר גבינה. בואי. לא, יש לי מלא שיעורי בית, אני הולכת לעשות אותם. התיק שלך. תקשיבי לו פה. איפה הוא? זה שלך? דניאלי, לאן את הולכת? לעשות שיעורי בית. את לא אמורה לעשות שיעורים. היא לא אמורה לעשות שיעורים. את ילדה יפה ומדהימה שהמוכרות יעשו שיעורים. אמא צדקה כל השנים האלה. אני אומר, שימי את התיק בצד ובואי רגע לאכול איתנו איזה משהו טעים, גלידה נניח. אתה לא יודע איך התיק שלי נראה? יש יותר ככה. לא, את התיק שלה אתה לא... אני רוצה שתדע, נועם, נכון, סליחה. שמכל האחים שלי, אותך אני הכי אוהב. באמת? אז למה לא אמרת לי אף פעם? כי חיכיתי שתתעשר, שתתבגר. תגידו, מישהו ראה אולי את השלט של המסגד? מה אתם עושים? מה שהאחים עושים. מפנקים אחד את השני, נכון, נועם? וואי, כמה שזה נשמע לא אמין. ובכל זאת? דודה חווה של אבא מתה. זאת עם הרגל הקצרה? לא. זאת עם השש אצבעות? לא. זאת עם השש אצבעות ברגל הקצרה? יש לנו הרבה דודות מוזרות במשפחה. הייתי ממליץ לעשות בדיקה גנטית. נו, מי? מה זה משנה? העיקר שהיא מתה. שהיא השאירה $1,000,000 לבן הכי קטן של האחיין האהוב שלה. זאת אומרת, למוסוליני הקטן שפה. בבקשה. אני לא רוצה להוריד פה מישהו, אבל הצוואה הזו נכתבה בשנת 2007, מה שאומר שהדיקטטור הקטן הזה היה במצב ביצייתי, איך לומר. אוקיי, וזה אומר שהבן הכי קטן של האחיין הכי אהוב בזמן כתיבת הצוואה זה אני. תסמוך עליי, זה אני. תגיד לי, אורי, אני פעם אמרתי לך שמכל האחים שלי אותך אני הכי אוהב. איזה צבע אתה אוהב? כחול, ירוק, אדום, צהוב? צהוב? מה? דניאל מסתגרת בחדר שלה? כן, בנוהל הרגיל. שעה דממה, שעתיים משא ומתן, שעה ירי דו צדדי. אני מחכה שתצא. בואו נראה. דניאלי זה אבא. תצאי בבקשה, דניאלי מתוקה שלי. קפה שחור. קפה שחור? לא. איזה יופי שיש לנו את הרגעים האלה ביחד, אה? זה מוקסים בעיניי. נכון, זה ממש גם טוב לזוגיות. דניאלי מתוקה, צאי בבקשה לאבא, בואו נדבר. רוצה סנדוויץ'? מה יש? סנדוויץ' טונה, סנדוויץ' ביצה טונה, מיונז, מיונז עם טונה, מיונז עם ביצה, ורק מיונז. יש שם טרופית. דניאלי, פליז! יש גם קבוקים. רוצה לשתות משהו? כך, אני לא צריכה את זה יותר. הקופה ספי כבר לא רוצה לעשות סלפי. הקופה אפי. ממתי יש לך מתקן לאוטו? מה אתה רוצה? זה הרבה יותר בטיחותי ככה. אין לה רישיון. אתה יודע שכשהייתי מיליונר התכוונתי לתת לך כסף למיזם שלך? זה היה לפני או אחרי שסינג'רת אותי לספור כמה גרעינים יש בקיווי?
נראה לי שאחרי. טוב, מה עם השיעורי בית? אז הנה, השארתי לך את השיעורים שלי בגיאומטריה, לא פתורים, כמו שאתה אוהב. כן, כי בדרך כלל אתה פותר אותם. לא. חפיפת משולשים, חולה על זה. תגיד, אורי, אז מה אתה הולך לעשות עם כל הכסף? נדל"ן. מה? נדל"ן. קרקעות, שטחים, בתים. דבר ראשון, אני קונה בית גדול עם בריכה. כן, עכשיו אתה מדבר. אפשר בריכה בצורה של צל נינג'ה? כן, ומגלשות שיוצאות מהחלונות ישר לבריכה. אהבתי. אפשר שהחדר שלי יהיה מעל הבריכה? לא, החדר שלי יהיה מעל הבריכה. אני אמרתי קודם. אבל אני הבכור, אז הבכור בוחר ראשון. לא ככה, אורי? לא ככה. אני עובר לבית עם בריכה. לבד. אתה תמיד תפס את הכל הזדמנות להתעלל או לצחוק עליי, ואתה, אני לא הולך לשים גדר מסביב לבריכה. זה לא יהיה לך בטיחותי. אני לומד בחוג שחייה. כשתדע לשחות נדבר. אז אתה יודע מה? אני לא צריך את הכסף שלך. יופי, כי לא רציתי לתת לך אותו. יופי, אז אתה יכול לקחת אותו ולשים אותו. אני אקח ואשים. יופי. יש לי מצופים. תגידי, המטבח תמיד היה כזה מכוער? מה? את נראית שונה. אוי, נכון, את בלי פלאפון. איזה יופי, תראי, רואים פנים. זו תספורת חדשה? מה? לא. נכון, זו לא. לא היית אצל הספר בערך מהיום שהכרתי אותך. מה? אני לא... מה שאת לא, זה דואגת לעצמך. את כל הזמן עובדת ואת עסוקה בלרוץ ממקום למקום ולטפל בכולם. את שוכחת לטפל בבן אדם הכי חשוב. מיקי? הוא אמר לך משהו? את, נירית. מה איתך? מתי לקחת את זה שנייה לעצמך? מתי קנית לעצמך איזה משהו? מתי עשית משהו שהוא רק שלך? מתי עשית משהו בשיער? לא, את חייבת לעשות משהו עם השיער שלך, אני לא יכולה לראות אותך ככה, זה דוחה. אמא, מה קורה? את זוכרת שיש לי משחק מחר, כן? דניאל, גם בא? לא יודעת. מה זה, עשית משהו לפנים שלך? היא בלי טלפון. נכון. יפה לך, חדשי. טוב, אז אתם באות? חבל נורא חבל שאתה מגביל את עצמך רק לכדורסל. לא הבנתי. אתה חושב שכדורסל זה הדבר היחיד שאתה טוב בו, אז אתה לא מנסה דברים אחרים. אני לא... נכון, אתה לא. אתה לא מאמין שאתה יכול לעשות שום דבר אחר. אבל למה רק כדורסל? מה עם מדע, אומנות, בישול? באמת אהבתי פעם להכין טוסטים. אתה לא מנסה שום דבר כי אתה בטוח שתיכשל, ואתה בטוח שתיכשל, כי כולם מסביבך בטוחים שתיכשל. בגללך. את אף פעם לא האמנת בי. כל פעם שרציתי לעשות משהו, פשוט זרקת עליי כדור ואמרת לי, לך תשחק בחוץ. בגללי? ובגללך? מהיום שנולדת, אני לא בן אדם בפני עצמי, אני רק אימא. אמא תעשי לי, אמא תקני לי, אמא שרפתי את הטוסטים, אמא שרפתי את המטבח, אמא תתקשרי למכבי אש. מה איתי? איפה אני? טוב, יאללה, אווירה פה קצת דאונרית, זזתי. מה, את רוצה סלפי חתום? מצחיק. את יודעת מה עוד מצחיק? איך שאת כל הזמן מנסה להרחיק ממך אנשים, אבל זה רק בגלל שאת רוצה שהם יתקרבו אלייך. שטויות. אני לא רוצה ולא צריכה אף אחד. היי, הכל בסדר. אני לא באתי לריב איתך. באמת. אני יודעת שמבפנים, כל מה שאת רוצה להיות זה פשוט ילדה מקובלת. אני לא. מה שאת לא זה מקובלת, ובגלל שאת יודעת את זה, אז את ממשיכה לבחור בלהיות מוזרה. אבל אני... זה בסדר, את לא צריכה להודות לי. מתנה קטנה תספיק. דניאלי, ממי, איך אני שמחה שתפסתי אותך. גם אני. מה זה, מה את לובשת? זה חדש? די, תפסיקי. אני לא... נכון, את לא. את לא פה. ואת לא מרגישה שלמה עם זה שעזבת אותנו והשארת אותנו לבד. ואת כל הזמן מנסה לשלוט עלינו בשלט רחוק. ואת גם מרגישה שלא יכולת לוותר על ההזדמנות לעשות... מה את עושה שם? את יודעת שאני לא יכולה לספר, נכון? זה בסדר. זה באמת לא מעניין אותי. היא אמרה לי שיש גבול. יש גבול, כמה אפשר לספר את הביתה. זה לא הוגן. אם אתה מתחכה לכדור, ואמר לי כן לעשות. היא הורסת לנו את
את החיים עם ההבחנות האלה שלה. אבל איך זה קשור אליי? מה אתם רוצים ממני? מה? תקשיב טוב, מאז שהיא הוציאה את הראש שלה מהנייד, נהיה לה מין פרצוף מפחיד כזה, עם מבט חודרני, היא ממש זה כאילו היא קוראת אותך, תקשיב, זה נורא. אני גם בכיתי קצת מקודם בגללה. אני לא מבין, מה, חבר'ה, אתם קצת ילדותיים, בואו, מה קרה? זה בסדר לקבל את האמת מדי פעם בפרצוף? מה קורה פה? יופי. שוב כולם צועקים על אבא שלי. ולמה? כי בטח הוא שוב ניסה לעשות משהו לטובת המשפחה ופישל. חבל שאתם לא רואים כמה קשה הוא עובד כדי להפוך את שתי המשפחות המפורקות האלה למשפחה אחת. חבל שאתם לא שמים לב, כי אתם כל כך מרוכזים בעצמכם, שאתם פשוט, אתם מרסקים לו את הלב. אתם פשוט גומרים אותו. אוי, הנה העט שחיפשתי. היא נוראית. זה לא נעים. אני מצטער. אני יצרתי מפלצת שם, אני אתקן את זה. סבבה? אני כתבתי סיפור שהרס אותה, נכתוב סיפור שיתקן אותה. עליי. אני הולך לכתוב. טוב, אני כותב בעיקרון פה, אז אתם תצאו. מה קורה, מכובדיי? יפה. אני רואה שכבר הכסף התחיל להשפיע על המשפחה הזאת. תמיד כיף לראות. כן, לשמה התכנסנו? התכנסנו כדי לתקן טעות שהייתה בפגישה האחרונה עם מכובדיי. בעצם הכסף היה אמור לעבור אליי, כי אני הייתי הבן הכי צעיר של אבישי בזמן כתיבת הצוואה, שנת 2007. אמיתי מבולבל. ישנה טעות אחרת, ברשותך. יש, הכסף שלי. ידעתי שאני צריך לעשות את החישוב לבד. הטעות היא שאבישי הוא לא האחיין האהוב על דודה חווה, להפך, הוא דווקא האחיין השנוא. אני האחיין השנוא? למה אני שנוא? מה שנוא? על זה שפעם אחת אני לקחתי לה את הרכב בלי שהיא אישרה לי ודפקתי אותו? על זה אני שנוא? על זה שפעם אחת אני שפכתי לה דבק על כל הסחלבים שהיא אוהבת? על זה אני שנוא. היה את הפעם ההיא שהיא הייתה צריכה לטוס לחוץ לארץ, ואני שרפתי לה את הדרכון 4 שעות לפני שהיא טסה. היה את הפעם הזאת שהתקשרתי לעירייה, והודעתי שהיא חורגת 50 מטר לתוך הגינה הציבורית. אז הם באו אליה עם מס הכנסה וזה, זימברו אותה. איזה מצחיק זה היה. אז עשיתי פוק בהלוויה של אח שלה. על זה היא שונאת אותי. בקיצור, האחיין האהוב זה לא אתה. לא. זה לא אני. כמה פעמים אני אמרתי לה, למה אי אפשר פשוט לרשום שם? אז מה, היא לא הורישה לנו כלום? לא. היא הורישה הכל תומר, הבן הקטן של בן דוד שלך, יוסי. מי זה תומר? זה עם החצ'קו? לא, זה עם הגיבנת. מה, המגעיל הזה? כן. איך אני אוהב אותו, אני אומר לכם, חייבים לשמור על קשר עם הצד המגעיל של המשפחה. נכון, ושתדע לך שהוא הבן דוד מדרגה שנייה שאני הכי אוהב. כן. מה זה 20,000 שקל בין בני דודים? נראה לך? אין סיכוי, אני כבר קודם מתקשר אליו שיתרום למיזם שלי. מאוחר מדי, כי אני מתקשר אליו. תומר, שלום! תומר, מה קורה בחצ'קון? תומר, תן לי אותו. משפחה מקסימה יש לך. ממש. היוש. כתבתי משהו בשבילך. חפרפרת שחפרה יותר מדי ובסוף אף אחד לא רוצה לדבר איתה? יפ. שם קליט. זאת אומרת? כן, נחמד. אבל אני לא אתן לספר ילדים עם מוסר השכל בשנקל לשנות אותי עכשיו. טוב לי ככה. וואלה. כן. עד כדי כך? כן, סוף סוף אני רואה אנשים, אני רואה עולם. אתה יודע משהו? אולי גם לך כדאי ללמוד מזה. כן. מה למשל? שבמקום לנסות לחנך אותנו דרך ספרים, אולי פשוט תהיה אבא. הרי יש לך את הבעיה הזאת עם להתמודד עם אינטימיות מול המשפחה, אז אתה תמיד בורח לספרים ולשטויות, וחבל. בוא, תתמודד, תהיה נוכח. תראה, דניאלי, אני מאוד מאוד אוהב אותך, ובדרך כלל אני לא בן אדם אלים. היי! מה עושים? מסיקים מסקנות, אני מקווה. טוב, תקשיבו. הייתי עכשיו בחנות חשמל במרכז כדי לקנות שלט חדש למזגן, ועוד משהו. מנחשים מה? זה לא מעניין אותי יותר, אני לא... מה שאת לא, זה מאמינה מה קניתי לך. מה?
זה מה שאני חושבת שזה, זה החדש? יצא לפני 5 דקות לחנויות, ואני השנייה שיש לה את זה בארץ. מה? כאילו לאף אחד בשכבה שלי אין כזה? לאף אחד בארץ! עכשיו, מה מושלם בדגם הזה? שיש לו תאורה קדמית. את יכולה לעשות סלפי מושלם בכל מקום, בכל מצב. טוב, דניאלי. וואו. דניאלי, בואי, היינו באמצע. דניאלי. אני לא רעבה, תודה. מה את עושה? מה את עושה? זה לא נראה לך עכשיו טעות מה שעשית? זאת הדרך שלנו לחנך? מה עובר עלייך? כך, קניתי גם לך. נו באמת. נו באמת. יופי. וואו. תתחדש. איך הוא? זה, אני לא רעב. אנחנו... ילדה קטנה יחידה ודמה עמדה ושאלה למה וכל החיילים וכל התותחים עמדו חברי פנים ולא מצאו תשובה עמדו חברי פנים ולא מצאו תשובה